עכשיו חבר הכנסת הצעיר, צעיר, אני לא יודעת אם בגיל או בניסיון או באינפנטיליות, אבל אתה בהחלט צעיר מאוד, כמי שמדבר על המתנ"ס בזלזול שכזה, מעיד על מאיפה הוא בא פריבילג אחד. מרב מיכאלי ובן זוגה, ליאור שליין, ניסו לחלק את מפלגת העבודה למין דבר כזה מלוכני, ששני בני זוג יהיו ברשימה בשריונים. כששאלו את מרב, היא אמרה, אני לא יודעת מי לפני מי. האם נכון או לא נכון שביקשתם שריון לליאור שליין במפלגת העבודה? אם זה היה קורה בליכוד ושרה נתניהו הייתה מבקשת שריון, מה הייתם עושים? אנחנו נמשיך גם עם מרץ. כאשר תמר זנדברג נתן לבן זוגה ואבי ילדיה להתנהל על הקופה של מרץ, של להחליט מי יקבל מי ואיזה תפקידים, שראש מפלגה מסוים נפגש עם מוציא לאור ומשחיר את הפגישות, ולכן הוא לא נחקר אם יש פה עוד שלטון, עיתון, ואומר לך, רגע, אולי יש טענות, יש משהו בטענות שהאכיפה היא בררנית?